יש לי. אוקיי, נתחיל. שלום לכם ילדים וילדות ולכל מי שעדיין לא מלאו לו 18 ואסור לו לשתות. היום נעשה את אתגר קליפות הבוטנים. מאוד פשוטים. מה שיש, יש לנו פה קערה עם פתקים שבהם כתוב כל מיני שמות של מאכלים. וקערה עם בוטנים. וקערה עם ארבעה בוטנים. הנה אפשר לספור. 1, 2, 3, 4. בואו נחזיר. אוקיי. ומה שצריך לעשות זה כל אחד בתורו שולף, קודם כל זה אני המצאתי את זה, אוקיי? שיהיה ברור. נמצא לגמרי. כן. מה שצריך לעשות זה לשלוף פתק עם מאכל. אם יוצא לך מאכל שאין בו בוטנים, אז זכית. אבל אם יש שם בוטנים, נגיד במבה, אז אתה אוכל בוטן עם הקליפה. וגם כדי להעביר את הטעם, הרגלנו כבר מראש מיץ תפוחים. כן, אבל צריך להשתמש במיץ תפוחים בחוכמה, כי אין לנו עוד בקרטון. הקרטון ריק לגמרי, אין עליו. יש קצת, אבל... יש ממש טיפה, אבל לא נראה שזה מספיק לשנינו. כן, בקיצור, אז יש לנו, בגלל זה יש לנו ממש קצת בכוסות. וגם זאת היא הסיבה שהיינו צריכים לארגן כוס מים. כן, אז בגלל זה אנחנו צריכים להשתמש בחוכמה במיץ שלנו. אוקיי, נתחיל. רוצה להיות את הראשון? טוב, נו. הנה, יש לו פתק. הנה, אחד. אני יודע, זה לקח לי כמה. אוקיי, מה קיבלת? סינטה. מה זה סינטה? סטק. זה סטק. זה כולל בוטנים? לא. אוקיי, תוכה. בהצלחה. אז יש פה אחד, אוקיי. חמאה. אוקיי. ישי, איפה שמת את הפתק? יופי. את הפתקים שומרים אצלנו. אוקיי, אז יואב, אתה יודע מה לעשות. לא, אבל זה חמאה רגילה. כן, נכון, שכחתי שגם יש חמאות בוטנים. אוקיי. בואו נראה מה קיבלת. בבקשה, רק שזה... סלק. פיו. אוקיי. סבבה. בטטה. יואו, יש לך מזל, אתה מזליסט היום, יואב. עוד מה קיבלתי? ורוטב בוטנים. אוי, לא. אוקיי. אוקיי, אתה מוכן? טוב, יש לי כאן בוטן. הנה בוטן. אני אבל לא מבט, אני מקווה שאני לא אוקיי. יאללה. גועל נפש. אוקיי. הרחק את זה מידך, זה מגעיל. בסדר. לפחות גזר לי הבוטן. טוב, נראה אם אני אעמוד בזה. בהצלחה לך, כי זה מגעיל. אבל אתה יודע, אתה עדיין נשאר באתגר. כן, למרות זאת שכבר סבלתי. אני לוקח פתק ומיונז. נו טוב. יאללה, לתור הבא. חמאת בוטנים. די! נו, ברצינות. טוב, אני כבר יודע מה הטעם של זה, אז אני לא מפחד. מה? ידוע. שרות. אוי, זה מגעיל. אוקיי. אוקיי, תורך. תורי. ואני קיבלתי המבורגר. בואי, די, מזליסט. בבקשה, רק שזה לא ברבה. קטשופ. יש! קטשופ זה טעים רצח. אני שונא את הקטשופ. אז למה כתבת את זה? כתבתי כל מיני מאכלים. הנה סלט. יאתה יצאת מזה. אוקיי. וזה?
פול? פולקה. אוף. נו טוב. טוב, תורי. בוא נראה מה יצא. מתי תיתה בוטל? חרדל. יש לך מזל. בבקשה, רק שזה... ולך יש ריח של בוטנים מהפה. צודק. אוקיי, מה זה? בגט. טוב, בגט זה דווקא טעים, לא רואה. גם בוטן זה טעים. כן, אפילו שעם הקליפה זה מגעיל. בוא נראה. חומוס. מה יהיה עם המזל שלך? טוב, תזכרו, יש שני פתקים עם, ה... עם משהו שקשור לבוטנים. כרגע יש. בוא נראה מה, תגבלת? זה בינתיים נראה די קשה. פסטרמה. נקרא. אוקיי. אני בינתיים סבלתי. מטבוחה. אוקיי. טוב, יש שלושה פתקים אני רואה. שניים מהם זה אמורים להיות בסה. בבקשה, רק שזה לא פתק כזה. איך פותחים את זה? תן לי, אני אעזור לך. יופ, איך קיבלת את זה לה? אני עוצר שנייה. והוא קיבל במבה. אוקיי. אוקיי, יואב, בפעם הבאה תנסה אתה לחטוף את הברוטן. טוב, מקווה שלא יהיה אתגר שני כזה בערוץ, כי אני מקווה שאני לא אקי. אל תדאג, יכול להיות שיהיה. טוב, בסדר, לא יהיה, בסדר. וישי חזר אלינו עם עוד פעם ריח של בוטנים. כן. אוקיי. בוטנים. צדקת. טוב. אתה יודע מה אומרים? תוכל. טוב, יואב חזר עם טעם של בוטן בפה ומלח. ובוא נראה מה היה המאכל האחרון שאף אחד מאיתנו לא הצליח להוציא. צ'יפס. צ'יפס. אוקיי, אז שנינו ביחד עם המיץ מחזיקים ככה. לא לי. יופי. אוקיי, מקווה שנהנתם מהסרטון ומהאתגר. וגם לספר לכם שזה האתגר הראשון בערוץ. נכון. שאני עוד המצאתי. בוא נקווה רק שהוא יתפרסם בי. אז... עכשיו כשאף אחד לא שומע, תעשו לי סאבסקרייב, יאללה ביי.